3 שבועות. אבל אני אראה לכם עוד משהו קטן, 5 דקות, אבל עוד מעט אני אתן לכם את זה, רק בינתיים היא תשאל. אני אראה לכם את הסיבה, למה אנחנו בעצם מגיעים למצב כזה. מה פתאום שיצאו נגד החרדים? מה יש? מה הם לא יהודים? מה הם לא בסדר? מה אנחנו גרועים מפלסטינים? למה? למה על הזכויות של ערבי פלסטיני שומרים ונלחמים ודואגים בחס ושלום שלא יפגעו בו ולא בכבודו ולא בגופו ולא כלום? בחרדים זה כאילו למרמס של כל אדם. למה זה? אתם יודעים למה זה? מישהו יכול לענות לי במילה אחת למה זה? למה? הבנתי. זהו אתה חושב? לא, יש עוד הרבה דברים אחרים. הבנתי. אז אני אראה לך שאתה טועה והטעו אותך, כי אתה גדלת פה וקנית את מה שאמרו לך. אתה יודע, לפני קום המדינה לא היה צהל, ושנאו את החרדים שנאה גמורה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. יש לבתי קברות הצבאיים, כן. ותראה כמה חרדים יש שם בבתי קברות וכמה חילוניים. הבנתי. אז תבוא תטיף לי מוסר. הבנתי, שמעתי. תן לו. ישיבות שההסדר, אני מברך. תן לו. גמרת? אתה מהחבר'ה של טומי, למדת משהו מטומי. אין לי שום דבר. למדת, זה הטענה של טומי. הוא רוצה לראות, לא, שוויון, הוא רוצה לראות מתים חרדים. זה מה שאתה רוצה. לא. אני רוצה לפתוח קברים ולראות אנשים עם זקן. זה מה שאתה רוצה, נכון? אני שואל, אתה רוצה לראות אנשים עם זקן קבורים בבית קברות? לא. אין מספיק שם. אין מספיק, אתה אומר. ודאי, שאין. שמעת מה אמרת? אתה יודע למה? שמעת מה אמרת? אתה יודע למה? שמעת מה אמרת? לא השתתפו במלחמות ישראל. שמעת מה אמרת? אתה יותר גרוע מאנטישמי. אתה שומע? יותר גרוע מאנטישמי אתה. הם ישבו בישיבות שאני לחם. אז בוא אני אלמד אותך, אדוני. שתבין, 3,300 שנה מתו רק אנשים עם זקן בשביל שאדם כמוך יוכל לדבר בכלל בבית ז'בוטינסקי. 3,300 שנה רק ראשי ישיבות ותלמידי חכמים נלחמו. יהושע לא היה שמאלני. הבנת? מתתיהו, אל תחזיר. אם לא היה לך אבא שיוליד אותך, תתבייש לך. אני לא מתבייש. לא היה לך אפילו פיסת קרקע להיות עליה. לא היה לך מקום להיקבר אפילו. יש שם חיילים בני ישיבות. מה אתה מבלבל את המוח? אתה רוצה לראות מתים עם זקן? אתה לא מתבייש? אני לא מתבייש. אני אראה לך מאיפה אתה יצאת. תכף תראה מאיפה יצאת, מאיזה חינוך. תראה להם בבקשה, לפני שהיה צבא, כמה אהבו את החרדים. תראה להם את הציונות. בוא אני אראה לך את המורים הרוחניים שלך. אנחנו נמצאים בבית ז'בוטינסקי, ואני אראה לך מי היה ז'בוטינסקי. מי לימד אתכם? אני אראה לך מי היה הרצל. מי לימד אתכם? אני לא מעניין אותי ז'בוטינסקי, מעניין אותי שוויון. שוויון? תלכו איתי לצבא ביחד. שוויון? כן. תגיד לאלה שעובדים בירקות שישלמו מע"מ כמו כולם, ותגיד לאלה שיש להם מוניות שישימו גם כן חגורה, ותגיד לחברת חשמל גם כן שישלמו חשמל. תתבייש לך. שישה מהקבינט הביטחוני לא שירתו בכלל בצה"ל. תתבייש לך. מה, זה משמח אותי? זה משמח אותי? אבל לא אמרת אני רוצה לראות אתכם קבורים פה לידי. אני רוצה... תגיד להם שיבואו למות לידך. אני לא יכול להגיד... תתבייש לך. לא, אתה טועה. שים.